שרה שפעת, קרוספיט ג'רוזלם, הרפא 2024, קטגוריית אליט. נשים. Follow me. נשים. Follow you. וזה ממש גדול. אוקיי. מי למטה? אפס. רגע שירו. אוקיי, אחלה. עד 50. עולים למעלה. 50. מוש. בוא. אפס. רגע, להזיז את האצבע. סליחה. אפס. 60. 60. אוקיי. אפי. אפס. אפס, להזיז. רגע, תשאיר שנייה. 75. מוש. יופי. תפסה סטנדרטית, אין לנו טייפ על המתח ויש לה אוריות. וזה תמות, בואו נראה את המשקלים כבר. 15, 10, 5, 2.5, 1.25, 0.250, כאילו 250 גרם. נעבור לצד השני. רגע, מות נשים. תרים לי אותו קצת. מות נשים. מוש, מות נשים, 15 קילו. צד שני אותו דבר, יש לנו 15, 10, גם קל לראות לפי הצבעים. 5, 2, 5 קילו. רואים? 1.25, רואים? ו-250 גרם. סוגרים גם. סוגרים, כמובן, כמובן. וזהו. חתירה, אנחנו נכניס אחר כך. נראה לי שצריך ללכת אחורה. עוד עוד. עוד עוד עוד. עוד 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 עוד. עוד יפה. וואי. אני רואה שצריך שניים. איפה אתה מסתיר לי? למה זה מטשטש? רגע, רגע. אוקיי, זה טיל. זה טיל, ואז אבל... צריך להיזהר מאוד. לא, לא, בזה זה לא יהיה טוב בענפה. רגע, אבל פה לא יראו אותך בצד השני, תסובבי את הזה. תצאי ככה. הנה, הנה, אוקיי, כאן זה טיל. תסובבי אותו לכאן, כדי שיראו אותך. כן, זה יהיה לך סבבה, אבל עם העץ? כן. אוקיי. אנחנו צריכים שמישהו יהיה על השעון שם. כן, רואים טיל. רואים טיל וגם בזה זה סבבה? אחלה. זה touch and go או... אוקיי, 3-4 ובבב. אתה אומר או אני? אוקיי. תשע. שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע. שלוש. שתיים. אחת. צי לדרך. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, עוד שתיים, אחת, שתיים, עוד שתיים, שתיים, יום, אני לא מבין, שלוש.
חגית. תמשיכי, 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 תמשיכי. עוד 5, 4, 3, 2, 1, לא נחשב. שם צ'ון יורד. תיארי בפריים, תיארי בפריים. אני מקווה שזה בסדר. כי אמרו שעון עולה, אבל אני מקווה שזה יהיה בסדר. מה? כי שם שעון יורד. שיפרת, שיפרת, חד משמעית. כמה עשית בקופסה? לא ספרתי, כי הסתכלתי. לא, עשית מספר זוגי, כי האחרונה לא נחשבת. שמונה. שיפרת, מהפעם קודמת עשית? 7 טוב סובר, שיפרת ב-13 חזרות. אני ממש מקווה שזה בסדר. אחרי זה תעודו טיפה קדימה, את בפריים אבל את חצי. לא, לא, היא מוצא אחת. כן, נאמן. יש לנו עוד 20 שניות עד שאת יכולה לגעת במות. שימי תקטנים קודם, את ה-250 גרם, ואז את ה-15, תעשי קלין וג'רק, רק להתחמם, ואז תשימי את המשקל של ה-57. יופי, מעכשיו מותר לך לגעת במות. יאללה, בלי פיילים, הכל עולה. נכנסת רק לפרגישה ואז תנוחי. לא חייבת סוגרים כי זה לא הנפה. לא, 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 רק מקלין וג'ר. סבבה. לא רוצה שזה עייף אותך פשוט. רק רוצה שתריש איתה משקל. קלין. עלי. יופי. מצוי, איזה צעתם. תנוחי שנייה, בקומפלקס, את נחה שנייה לפני הג'ר ולפתוח יותר את הרגליים. עשית פיסוק כמו שאתה כאן, קצר, תפתחי גם יותר רחוק וגם יותר פיסוק.
אבל אז, ומה הקפיצה אחרי? לא, לא, זהו. או 60 ואז 63? איפה פה? כאן את בפריים, כן. כן. זה עולה, זה לא נופל, אין שום סיכוי שזה נופל. זה יקפיץ אותך. אין. אין. אוקיי. אז אנחנו מראות בינתיים את המשקל. זה. מות נשים. צריך להוציא. יופי, תוציא, תראי לנו אותו יפה. לא רואים, אבל זה 1.25. רגע, הנה, הנה, לא רואים. יופי. 2.5, תוציא, תראי לנו יפה. 2.5, רואים יפה. 5, ומבפנים. זה 15, וזה ה-250. 0.50. 0.25. 25. פה שוב. 0.25, 15. עכשיו נראה מכאן. יופי. יש לנו 1.25, הנה רואים יפה. 2.5, ואת ה-5 רואים את לא צריכה להוציא. יופי. מצוין. עכשיו אנחנו נביא חקירה. אני אחזיק. צערי, אבל... צערי בכל. יופי. נביא עוד חקירה. הלוגיסטיקה קצת קשה, שתדעו. כמה זה הדאטר? 6. על כמה את חותרת? אני גם על 6. כן, זה הכי גני. טוב, עכשיו נניח. אני עדיין בפריים. יושבת פה. יופי, זה מצוין. יש עוד 2:47 שניות. אני מה זה מקווה שזה בסדר שזה יורד? לא צריך לראות את כולך, נכון? טוב. חגי, לא לגעת, עוד מעט נראה את התכנות שלו. מה? יש לנו עוד 2 דקות.
תכף נראה את הלכנות, אני פשוט לא רוצה שזה יחבא. לא יודעת כמה זמן נשאר עד שהוא נחבא. כאילו אם את לא נוגעת בו הרי, כמה זמן אז הוא נחבא. תדעת אותך כמה זמן? שתי דקות? סבבה, אז בואי. יום טוב. טוב, אז בואי נראה עכשיו את הלכנות. יופי, את עושה כאן. את לוחצת על Select Workout. יופי. רגע, לא. חגי, מה אני אוכל? יופי. New Workout. ואז Single Distance. תורידי ל-1600. אוי, קצת עזבתי אותו. אופס, טוב. מה? כי כשתחסיתי את זה ככה, הרמתי קצת המסך. לא, לא, זה בסדר. 1600. זהו, כאן. 100 מר. את רוצה שזה יראה קלורית לשעה או קצב? יונט? פעם אחת. זהו. יופי. יופי, רואים את המסך, איתך רואים חלקית, אבל זה בסדר. כאילו, את פה, רואים את הרגליים שלך. אני כאן. לא, עכשיו רואים אותך, פשוט תחתרי. בסדר, אבל עדיף, אני רוצה שירו את המסך. יופי, יש לנו עוד 55 שניות. יאללה, פוש אחרון. יש לך את זה, כבר דחף לי עד עכשיו. קצת פחות מ7, זה מקפיץ אותך. נראה על 2 ו10, יהיה לך עוד כוח ותפיל. בסדר? לא להישרף על ההתחלה. תהיי איתי כל הזמן. אני איתך, אני איתך. עוד חצי דקה. בסדר, הוא לא יחבק כרגע. יופי. 25 שניות. הוא בסדר, הוא לא יחבק, שרף. 10, לא לגעת פשע נמרת, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! יופי, לדחוף עם הרגליים. לנוח בחזרה. יופי, לדחוף עם הרגליים. לנוח בחזרה. יופי, לא להסתרף. חזק! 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 חזק!
חזק! חזק! יאללה, לא. רדי, רדי! אין לנו מה לראות, אנחנו ממש ממש מצטערות שהשעון יורד, אבל בבקשה תקבלו את זה. אני הצלחתי, השיר עולה. בבקשה. זהו, אני סוגרת, כן?